וליקות! מציר, מעניינים. מה נשמע? מה שלומך? בסדר גמור, ברוך הבא, איזה כיף שאתה ממש שבאת. טוב, נו, אז נדבר היום קצת על נדל"ן, ונשמח שתספר לי קצת באמת איך אתה התחלת באמת בתחום הנפלא הזה. בכללי, אני ואלי ריקות, אני בן 27, התחלתי את תחום הנדל"ן ממש קצת אחרי הצבא, 2019 כבר נכנסתי לתחום, התחלתי להתעניין. יש לי גם סיפור מעניין יחסית, איך ככה הגעתי ספציפית למקום שאני נמצא בו. הכל התחיל סתם באיזה יום שבאמת הייתי בקניון, באמת רנדומלי, הולך בקניון, פתאום אני רואה חבר, כאילו חבר מכר כזה, חבר משותף. אני רואה אותו הולך ככה עם, באמת עם חליפה, נראה טוב, מעניין, ובדיוק הייתי בתקופה כזאת שאני אומר לעצמי, בא לי לעשות משהו יותר מעניין. בא לי לקחת איכשהו את החיים שלי צעד קדימה. וזה היה מתן לוק מהמשרד שלי. כן. אז אני רואה אותו, אני אומר לו, מה העניינים מהמצב וזה? שלום, שלום. שואל אותו, מה הקטע, מה אתה עושה פה? כאילו, מה הלוק וזה? אז הוא מתחיל לספר לי בעצם, מה הוא עושה, איך הוא הגיע לשם. אמרתי לו, יאללה, נשמע טוב. בוא, כאילו, תכניס אותי קצת לעניינים. כאילו, גם ככה הייתי, ממש זה היה בהתחלה, התעניינתי קצת, ראיתי באמת מה קורה בשוק, ראיתי את זה מאוד מהר, שבאמת שזה משהו שלא הולך להיגמר, בכלל לתחום הנדל"ן. אז אמרתי לו, בוא תארגן לי רעיון עבודה. אמר לי, סבבה, טוב, ארגן לי כמה ימים אחרי, נכנסתי לרעיון עבודה, הגעתי, פגשת, אתה גם מכיר אותם, אביחי ומתן, עשו לי רעיון עבודה. ולא קיבלו אותי. וואלה. כן, לא קיבלו אותי. באתי, הייתי עוד ילד, אתה יודע, ממש אחרי הצבא, נכנסתי, ואמרו לי, תשמע, כאילו באמת, יש דברים טובים, יש דברים פחות טובים, אבל כרגע לדעתנו, באמת אתה לא מתאים. אמרתי להם, בסדר גמור, אין שום בעיה. לפני כמה זמן זה היה? זה היה 2019. אוקיי, 5 שנים, משהו כזה. כן. זה היה 2019, לא קיבלו אותי, ואז בעצם לא התחלתי בארץ עיר, אז בזמנו. עשיתי סיבוב במשרדים אחרים, ראיתי כאילו באמת מה קורה, התעניינתי קצת, עשיתי סקר שוק, וראיתי שמאוד מאוד קל להתקבל למשרדים אחרים. ודווקא בגלל איפה שלא קיבלו אותי, אז נשאר לי שם צלקת כזאת שדווקא לשם אני רוצה. אז התחלתי את התחום הזה באמת בצורה עצמאית. לא נכנסתי למשרד. נטו באמת חקרתי לבד מה קורה, התחלתי באמת לעשות הכל מאפס. במקביל עבדתי בעוד עבודות. ואז עברה בעצם שנה ראשונה. שהייתי שנה כאילו עצמאי, שבאמת נטו לבד, בלי שום עזרה לשום דבר. ואחרי שנה אמרתי לעצמי, בוא נשאל עוד פעם את מתן לוק מה קורה אצלם. מה העניינים מתן? מה שלומך? קצת שיחה קצרה, והוא אמר לי, אתה רוצה לנסות לעבור לרעיון עבודה עוד פעם? אמרתי לו, לא כבר יש לנו. מקסימום נקבל כן. והגעתי, ובאמת, איכשהו כבר, לפני שנכנסנו לרעיון, ראו שפשוט שחזרתי, אז ככה קיבלו אותי. וואו, יפה, תשמע. כן. ואז כאילו, כשלא קיבלו אותך, מה התחלת באמת לעשות? התחלת באמת להתעסק בתיווך? הייתי סוג שלא באמת ידעתי איך המערכת עובדת. אני פשוט עשיתי סקר שוק בהתחלה, אני מגבי משרדים בכללי. מה קורה בבאר שבע, בתחום הזה. ואני מכיר גם אנשים שבתחום, אני מכיר אנשים שפשוט בתחום גם מחוץ לעיר. אז ככה, זה משהו שהרגשתי שזה משהו שיכול לעניין אותי. למה אתה חושב שבהתחלה לא קיבל? האם זה היה נכון לא לקבל אותך בהתחלה? אני חושב שזה לא היה נכון לא לקבל אותי, אני חושב שכן היה צריך לקבל אותי. אבל אתה יודע. למה אתה כאילו חושב שאז לא קיבלו ואחרי שנה קיבלו? תראה, שילד מגיע ממש אחרי צבא, מגיע למקום שיכול להיות שהציפיות והדרישות שם מאוד גבוהות, אז לא בהכרח, אני אישית חושב, שיסתכלו עליי בצורה נכונה. וגם יכול להיות שבאמת הייתי מרוב התרגשות ומרוב זה, אז מה שהצלחתי להעביר להם, זה באמת לא היה אולי יותר מדי ילדותי ומתרגש מדי. אני אישית ידעתי מה אני יודע לתת. כן, בגלל שבכוונה גם הגעתי לזה. אבל אני כן חושב שההסתכלות והרעיון לא היה כזה טוב, וזה כן היה משהו ולמה בפעם השנייה אתה חושב שקיבלו אותך? אני חושב שפשוט ראו שאחרי שנה הגעתי עוד פעם, ואחרי שנה הגעתי... אולי יותר ניסיון, גם התעסקת בזה. ניסיון, קצת יותר בוגר. יותר רצית אולי לעשות את זה. נכון. לא כעל הדרך. נכון. יפה. אוקיי, מגניב. ומשם אני כבר, כל התקופה הזאת היא בארץ עיר, וכמה שנים טובות. אוקיי. אז אתה כבר יש לך מכיר קצת את שני הצדדים, איך להיות מחוץ ואיך להיות בפנים,
אבל אתה יכול להגיד לי, נגיד, על איזושהי שגרת בוקר, איך אתה מתחיל באמת היום? תראה, זה מאוד, יש תקופות ויש תקופות כמובן. אני אישית כן אוהב לרוב באמת, אני בן אדם שמאוד מאוד אוהב את הסאונה, את הג'קוזי, את האימון בוקר. זה מאוד קשה להקפיד על הדברים האלה, חד משמעית, אבל זה משהו שאני כן, לפעמים יש לי תקופות שאני עושה, לפעמים יש לי תקופות שאני קצת חוטא בזה, אבל שגרות בוקר זה משהו שכן, לדעתי מאוד מאוד חשוב, וגם אני חושב שזה מסתכם באיך אתה גם הולך לישון. אוקיי, מה זה אומר? תוכן. איזה תוכן אתה צורך לפני השינה. באיזה שעות אתה הולך לישון. איזה תוכן? בוא תגיד לי נגיד. איזה תוכן צריך, כאילו אתה צורך לפני השינה? תראה, אני בן אדם שמאוד מאוד סקרן. אוקיי. אני בכללי מאוד אוהב לחדש לעצמי הרבה דברים, זה מה שמניע אותי. אז אם יש לצורך העניין פיתוח אישי, התפתחות אישית, דברים באמת שאני יכול לחזק כלים לחיים שלי, אז לספוג את הדברים האלה. מה שקורה בנדל"ן. זה העסק שלי בסופו של דבר, אני חי את זה. אז להתעניין, לראות מה קורה, כדי לדעת גם להעביר את זה הלאה ביום שאחרי. תזונה, אימונים, זה משהו שאני מאוד אוהב. וואו, אז שנייה, אז כל זה, אתה נוגע נגיסות, אני אומר שזה לא אח הגדול, זה לא מה שאתה בדרך כלל צורך. לא, אני לא אוהב ריאליטי בכללי. אוקיי. כן. סבבה, ותגידי, ואני יודע שבארץ עיר, בדרך כלל באמת לכל אחד מתעסק באיזשהו תחום מסוים, נכון? באיזה תחום אתה מתעסק כאילו בתיווך? תראה, אני יצא לי לגעת קצת בהכל. התחלתי עם שיפור דיור, עשיתי ככה באמת, עברתי על כל העיר, ואני שמח שזה דווקא קרה לי, כי באמת הצלחתי להכיר את כל העיר. ומשם עברתי יותר להשקעות. כל אזור שכונות א', ב', ג', ד', כל העסקאות יותר מורכבות. באמת זה משקיעים שלי יש פשוט שיח מאוד משותף איתם. אני אוהב את השיח מול האנשים שבאמת נוגעים בתחום ההשקעות, כי זה משהו שגם אני אוהב. והיום אני מוכר גם יד ראשונה. אני מוכר בנווה נוי 15 קוטג'ים יד ראשונה, הכל שיווק שלי. אז... מה ההבדל באמת בין משפרי דיור לצורך העניין, לנגיד באמת קוטג'ים של יד ראשונה, יש הבדל? שבסופו של דבר זו אותה אוכלוסייה, לא? זו אותה אוכלוסייה, רמה סוציו-אקונומית קצת יותר גבוהה. זה אנשים שמדברים איתך במספרים יותר גבוהים, זה אנשים שמגיעים ממקום קצת שונה בחיים. אז ברמת העיקרון זה... העסקה היא אותה עסקה, פחות או יותר. השיח מול אותם אנשים זה שיח שפשוט צריך להתאים את עצמו לסוג הבן אדם. כן. ואני יודע שבאמת בדרך כלל יש נגיד מתווך אחד שמייצג צד אחד, ומתווך אחר שמייצג צד אחר. נכון. האם זה נכון לעשות ככה? או שמתווך יכול לעשות את החיבור של שלהם ביחד? אני שואל את זה כי גם אתה, עכשיו נגיד אם אתה עושה יד ראשונה, יכול להגיע מתווך של לייצג את הצד השני? לא, ביד ראשונה זה פחות עניין של שיתופי פעולה עם מתווכים. יד ראשונה זה שלך, שאתה משווק, ואנשים באים. זה נטו גם, אין פה באמת שכר טרחה. הם לא משלמים שכר טרחה? יד ראשונה אין פה שכר טרחה. יד ראשונה אתה קונה מהקבלן, בסופו של דבר אתה מקבל את שלך מהקבלן מה שסגרת איתו, כי שוב סגרת איתו חוזה שאתה בעצם משווק לו את כל הדברים. והאנשים מגיעים. אבל אם שאלת עכשיו בכללי לייצג קונה ולייצג מוכר, זה חד משמעית דבר טוב. אני אגיד לך גם למה. אני רוצה שהלקוח שלי, שאני משרת, שמשרת את האינטרס שלו, שהוא יצא מרוצה. אז לי חשוב באמת, אם אני מייצג מוכר, אז להשיג את המחיר הכי גבוה. אם אני מייצג קונה, להשיג את המחיר הכי נמוך. חשוב לי שהוא יצא מרוצה ושזה לא יהיה ניגוד אינטרסים. למרות שהרבה מאוד פעמים קורה שזה באמת, אני מייצג גם מוכר וגם קונה. זה קורה לא מעט פעמים. אז איך אפשר באמת להתמודד עם הדילמה? ברגע ששתי הצדדים יוצאים מרוצים. אוקיי. אוקיי, סבבה. זה קורה כאילו שהם מייצגים שתי הצדדים יוצאים מרוצים? כן, אני אגיד לך למה זה קורה. כי זה לא פחות עניין של מספרים. זה עניין יותר של רגש. אם זה בין, צורך העניין שיפור דיור בגדול, כן. קונה בית במקום מסוים בגלל שיש לו צורך מסוים. הוא צריך לגור ליד ההורים, הילדים שלו גרים פה. הוא מכיר רק את האזור הזה. אז מבחינתו הבית הזה אידיאלי בשבילו. אם זה קומה, אם זה חדרים, אם זה מרפסת, מה שחשוב לו. מוכר רוצה למכור, נכון. ברגע שמביאים קצת תמק השווה, גם אם עכשיו הקונה מקבל עסקה מבחינת מחיר, שהיא קצת יותר מאתגרת בשבילו, אבל זה ענה לו על הצורך, אז הוא יוצא מרוצה. זה לא תמיד מחיר. זה לא תמיד מחיר. במיוחד בשיפור דיור. שיפור דיור לדעתי זה הכל רגש.
השקעות זה יותר באמת חשיבה במספרים. אני לך סיפור באמת אישי, שזה באמת אני, כשאנחנו קנינו עכשיו דירה, עכשיו, לפני כבר כמה שנים, באמת קנינו מחיר, לפי דעתי יותר גבוה מהמחיר שוק, אבל הוא באמת ענה לנו על הצורך, ופה באמת אתה צודק. קנינו מול ההורים שלי, אני יודע ששילמנו יותר, אבל כן, לא חשבתי על זה. אוקיי, אתה יכול לספר לנו באמת איזושהי עסקה נגיד באמת מעניינת, משהו מעניין, סיפור מעניין על נדל"ן? עסקאות מעניינות, עסקאות יש באמת הרבה. העסקאות המאתגרות והמעניינות זה דווקא קורה באזור של ההשקעות. השקעות, אוקיי. באזור ההשקעות אתה מוצא בתים שלא קל למכור אותם. כי זה יותר למכור מוצר שיש לו בעצם כונס מאוד מאוד ספציפי שקונה את המוצר הזה. אז אתה יכול למצוא בתים נטושים, בתים מאוד גדולים, הרבה חריגות בנייה לצורך העניין, בלי היתרים. ומאוד מאוד קשה למצוא את הקונה לדבר הזה. גם אם זה עכשיו חריגות וצריך למצוא קונה ספציפי שא' כל יש לו תקציב, ב' הוא לא חייב לקחת משכנתא או שהוא יכול לעשות עסקת מזומן, וג' יש לו את הכוח להתעסק בדברים האלה. אז לצורך העניין, פעם אחת שיווקתי באמת גם מגרש ענקי עם בית בשכונה ג' ולקח לי קרוב לשנתיים למכור את זה. וואה. כן. כמה פעמים נפלה העסקה הזאת, אם תשאל, באזור 7 פעם. וואו, למה? כן. כי אתה מגיע, מביא קונה מסוים, הוא עושה סקר שוק, זה לא מסתדר לו, עכשיו אין לו כוח להתעסק בהיתרים, אין לו כוח עכשיו להתעסק בדברים באמת הניירת הקשה מסביב. מבחינת המשכנתא, הוא לא באמת יכול לקחת מימון לדבר הזה, הוא צריך להמציא את עצמו, להמציא לו כסף. אז זה דברים שמאוד מאוד קשה למצוא אותם. אני אישית מאוד מאמין שאם אני לוקח מוצר, ואני כן יש לי אינטרס טוב עם כי אני יכול למכור, אני כן מאמין שאני יכול למכור את זה בסופו של דבר. אבל ברגע שיש לי מוכר שנותן לי את האמון, תן לי 1%, אני אתן לך 99. ואז, גם אם זה לוקח שנתיים, בסופו של דבר, בכל סיר יש מכסה, איך שאומרים. וואו, אבל תשמע, באמת, שנתיים אני חושב שהמוכר, איך המוכר באמת, כאילו הרגיש טוב, הגיעו 7 כבר קונים, והוא איכשהו גם הוא לא הצליח למצוא את עמק השווה, לא? כי הרי בסופו של דבר זה שני הצדדים שאמורים להגיע לעמק השווה. אבל שנתיים, איך הוא באמת הרגיש? זה באמת זה מחירה, וואו. אני אישית מאוד מאוד חושב שאיך שאני מעביר את המסר לאותו מוכר, אז בהתאם לזה אני גם מעביר לו אנרגיה. אם הוא ירגיש ממני שאני ולרי, המתווך שלו, שצריך לתת לו באמת את הייצוג הכי טוב והכי באמת מקצועי שיש, שאני מתחיל להיות מוטש, ואני כבר לא מאמין בדבר הזה, אז הוא יגיע בהתאם. להגיד לי, ולרי, תשמע, כאילו, גם כבר נהיה מתוסכל, ואז באמת הוא יחפש פתרונות, אם זה באמת אולי להחליף מתווך אחר, אם לעשות את זה צעד, לנסות למכור בעצמו, אם זה בסוף לא למכור, אלפי סימני שאלה. אבל ברגע שאני נותן לו ביטחון, שאני באמת מראה לו שאני איתו, ולא באמת, אתה יודע שזה הכל צריך להיות באמת אמיתי, ולא סתם להגיד לו דברים שרק כדי שזה יישמע טוב. שאני באמת מראה לו שאני מאמין בעסקה, שיש לי את הכלים, ואני נותן לו גם פידבק של מה קורה באמת, של מה אנשים אומרים, איזה הרצאות אנחנו מקבלים, למה כן, למה לא, ובהתאם לזה הוא באמת מבין. כאילו היו עוד הצעות שבטח הוא סירב גם לקחת. ברור. זה עסקה, וואו. ברור. עניין, שנתיים. ויש לך איזשהו טיפים באמת למשקיעים, שמחפשים נגיד נכסים כאלה, מה לבוא מוכנים, מה צריך לדעת לפני? ברור. קודם כל, אני אתחיל בזה באמת שאני מאמין באנשי מקצוע. בגלל זה אני עובד גם איתכם, אני עובד גם עם, בכללי אנשי מקצוע שאני אוסף לעצמי, אנשים שאני מאמין בהם ושאני סומך עליהם, ואני מפריע אותם, קודם כל. אז אם זה מתחיל אותי משקיע, אז אני כן קודם כל עושה סקר שוקים, ואחד יש לו את הצעד הראשון, שצעד הראשון זה לך תוציא אישור עקרוני. תבין עם עצמך מה המספרים שאתה יכול לעמוד מולם, מה נכון לך, ובהתאם לזה נמצא לך עסקה. כי אפשר למצוא עסקאות, זה לא בעיה. שאלה מה נכון לך, מבחינת מה שאתה יכול להחזיר, מה שאתה יכול לתת. אז קודם כל, אם מגיע אליי בן אדם, אין בעיה. סיור ראשון, לא רוצה למצוא לך בית אפילו, אני רוצה להכיר לך את האזור. מה שאני תמיד עושה עם משקיעים, קודם כל שם אותם איתי באוטו. מראה להם בכלל איפה אנחנו נמצאים, מה חשוב, מי גר פה, מה האוכלוסייה פה, מה המחירים פה. בעצם לזה כמובן, תוך כדי אני מפנה אותם, אם זה אליכם, או אם זה באמת ליוצאים אחרים שאני עובד איתם, שיוציאו להם את הצעד הראשון, את האישור העקרוני, כדי להיות ממוקד. אני לא מחפש באמת סתם להראות להם בתים במיליון, בסוף יש להם תקציב של 800. זה לנסוע בניוטרל קצת. כן. אז להפנות אותם. לא, שנייה, אז אתה אומר שבאמת להתחיל
עם אישור עקרוני, לבדוק את האזור מסביב, נכון? וכאילו, טוב, מה שאני מבין ממך שנכון לעבוד עם אנשים נכונים למשקיעים, כי הם פחות מכירים את האזור. אבל אם יש משקיעים שהם מבאר שבע? יש, בטח. כן? אנשים מבאר שבע כאילו קונים פה דירות להשקעה? נכון. יש הרבה, כי בכללי באר שבע היא מאוד פופולרית בתחום ההשקעות, וזה אנשים שיותר קל לעבוד איתם. אמנם זה יותר קשה, אבל זה יותר קל להגיע למצב של עסקה. למה? כי הם מבינים קצת. הם לא צריכים עכשיו לעבור את הצעד הראשון של ההיכרות של העיר. הם יודעים, יש להם ממי להתייעץ גם. חברים, משפחה, הם נולדו פה, גרים פה, הם יודעים מה טוב, מה פחות טוב. אז אמנם הם יותר ממוקדים, פוסלים הרבה דברים שהם יודעים מראש או שיש להם הנחות יסוד, אבל הם גם יודעים מה הם קונים. הם יודעים מה חשוב להם. ויש גם הבדל גדול, צריך... שאלה מאוד מאוד חשובה שאני תמיד שואל אנשים. אתה מעדיף להתעסק עם סטודנטים, או שאתה מעדיף להתעסק עם זוגות צעירים? כי זה חוצה באמת את גבול ההשקעה לשתיים. תגיד לי סטודנטים, אני אקח אותך לכל מה שקשור אוניברסיטה מכללה. תגיד לי שאתה לא מעדיף סטודנטים, שאתה מחפש דווקא יותר שקט, משפחות. שכונה ט', שכונה י"א, ברמה חדשה. אז באמת מה ההבדל בין סטודנטים למשפחות, ככה כאילו כסוחרים? איך אתה רואה את זה? אם זה מבחינה כלכלית, או שאם זה מבחינת התעסקות? מבחינת הכל. כלכלית, התעסקות, איפה, מה יותר כלכלי? כלכלי מבחינת תשואה באזור של סטודנטים. אוקיי. כן. כי אתה יודע למצוא היום עסקאות שכן יכולות להכניס לך שכירות חובלת מאוד, במחירים טובים. היום אפשר למצוא 4.5% תשואה יחסית בקלות. בוא נקרא ככה. אוקיי, זה לסטודנטים. אם זה לא סטודנטים, אז... אם זה לא סטודנטים, אז אני כן ממליץ על אזורים שגם יהיה להם קל להשכיר. אני אישית מאוד מאמין לצורך העניין בשכונה ט'. כן. אז אמנם אתה קונה קצת ביותר, תקבל יכולת שאפילו אותה השכירות, אבל ההתעסקות שלך, ההשכרה מחדש, הבתים עצמם, זה לא יהיה כזה קשה. זה משהו שבאמת יכול לענות על הצורך שלו. אז בגלל זה מאוד מאוד חשוב לשאול. אחרי שאני שואל מה באמת חשוב להם, סטודנטים או משפחות, מה האידיאל בשבילו? תשואה, מחפש שקט, מחפש אתגרים, מחפש פליפים. זה מאוד מאוד תלוי מה קיים אצלו, מה נכון לו. ובהתאם לזה, להלביש לו את העסקה הנכונה. למה דווקא אמרת באמת ט' ולא נווה זאב או רמות, שאלה השכונות היותר חדשות, היותר פופולריות, למה דווקא ט'? תראה, בשכונה ט' אתה יכול לקנות פשוט ביותר זול. אתה יכול לקנות ברמות. ובשכונה ט', בשתי הסיטואציות אתה יכול להשכיר את הבית ב3.5-4. גם 3, שוב, זה מאוד מאוד... זאת אומרת שכאילו כמעט את השכירות. פחות או יותר. מן הסתם של רמות אתה יכול להשיג שכירות קצת יותר גבוה, אתה גם תקנה בהרבה יותר. בית שאתה יכול למצוא בט' ב-900, ולקבל שכירות של 3.5. בוא נגיד, אתה יכול למצוא גם ברמות, נווה זאב, לקנות אותו 1,200,000, ותקבל אותה השכירות. אוקיי, מעניין. יפה. ט', איך כאילו ראיתי את ט' עכשיו כשאמרת את זה, אולי כי ט' זה איזשהו סוג של מרכז העיר, יכול להיות שבגלל זה אולי יותר אנשים אוהבים את ט'. לא? למה כאילו דווקא ט' ולא באמת רמות? רמות זה בצד השני, נווה זאב זה גם סוג של... וט' זה שוב במרכז. יפה, אוקיי, מעניין. ט' זה מאוד מרכזי, ואני קצת משוחד גם, אני גר בט'. אז רדו, בוא, סיורי, אני יוצא מהבית. אתה גם גר. אבל באמת זה פשוט עניין של למה אני גר בט'. שם צריך לה... בדיוק אותו למה. בדיוק, זה אותו למה. כי אני יודע בעצם מה שכונת ט' יודעת לתת. שכונת ט' באמת שכונה מאוד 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 טובה, גם מרכזית כמו שאתה אומר, וגם מרגישים באמת אווירה טובה, נקי פה, יש פארקים, מאוד נוח, מאוד צמחייה. האוכלוסייה פה מרגישים שהיא באמת אוכלוסייה טובה. אתה חלק מהאוכלוסייה. אני חלק מהאוכלוסייה. אוקיי, שנייה, אז אמרנו שתשואה נגיד דירות להשקעה סביב 4.5, דירות להשקעה של סביב האוניברסיטה, וכמה בט' נגיד תשואה? מה התשואה של... גם 4. גם 4? אתה יכול למצוא גם 4. אתה יכול למצוא גם בפחות, כן? אבל בט' פשוט האזורים של המשפחות נקרא להם, יכול להיות שאתה תצליח להשכיר את הבית לטווח הרבה יותר רחוק. כי באזור של אוניברסיטה אתה יכול למצוא את עצמך כל שנה מחדש, מחפש שכירות. תלוי איזה מוצר אתה מציע, תלוי מה אתה מציע בתוך הבית. בשכונת ט' אתה יכול לסגור שכירות גם ל5 שנים קדימה. 3 שנים. 5 שנים קדימה? כן. 3 שנים, 2, אבל זה טווח הרבה יותר רחוק, כי זוג צעיר שנכנס לבית, לצורך העניין בשכונת ט', הוא מביא את עצמו גם הרבה עם רעות. הם לא מחפשים להתנייד,
הם מחפשים לסגור מקום ולגור שם בתיים תקופה עד שדברים השתנו מבחינתם. כשאתה תלוי בתקופה של סטודנטים, זה עניין של לימודים. סיימת ללמוד, תיפרד מהסטודנט שלך, תביא סטודנט חדש. התנועה היא שונה, כן. אבל אתה מבין, אני מאמין, אם יש יותר התעסקות, אז אולי התשואה אמורה להיות גבוהה יותר, לא ככה זה אמור לעבוד, היפותטית. בגדול זה נכון, וזה באמת מביא אותנו לאזור של האוניברסיטה. כי באוניברסיטה התנועה הרבה יותר גדולה, העבודה במרכאות של אותו משקיע היא הרבה יותר גדולה. כמובן, הוא קנה את הבית בפחות, באזור שהוא באמת, יש בו הרבה מאוד תנועה של סטודנטים, אז הוא יקבל גם תשואה בהתאם. אבל מאוד מאוד חשוב לדעת איפה להשקיע. כי זה מאוד מאוד קשה למצוא עסקאות, לפעמים שאתה יכול למצוא, עכשיו אנחנו מדברים על האזור של האוניברסיטה, דווקא אזור האוניברסיטה מכללה. אתה יכול למצוא עסקאות שעל הנייר הן נשמעות ממש ממש טובות, מבחינת שכירות. אבל אם באמת אתה מכיר את האזור ויודע מה קורה שם, אז אתה יכול ליפול. שזה לא באמת ככה. שזה יכול להיות שזה חד פעמי שקרה, ואחרי זה אתה יכול להתעקע עם זה. כן, אוקיי, תשמע, באמת מעניין. והיום באמת, בתקופה הנוכחית, למשקיעים, יש עדיין משקיעים? כי יש הרבה סיפורים על זה, לאחרי הקורונה, הרבה לימודים בזום, ועוד מלחמה קצת, מילואים, היום בטח אנשים כבר חוזרים מהמילואים, אבל איך באמת התקופה הנוכחית באמת בהשקעות, בסחירות? תראה, לא ספק הייתה תקופה קצת יותר מאתגרת. אני תמיד אומר מאתגרת, אני לא אומר קשה. זה התחיל באמת גם התקופה של הקורונה, ריביות גבוהות, אחרי זה מלחמה, ועדיין אנחנו ריביות גבוהות. אבל אני יכול להגיד לך דבר כזה. אם אנחנו מסתכלים על נדל"ן, לטווח הרחוק, אנחנו תמיד נראה עלייה פה. אם תשים את הכסף שלך בבנק, או תשים את הכסף שלך בנדל"ן, אתה תפסיד. שים אותו בנדל"ן. אז בסוף, גם כשיש קושי, דווקא שם יש הזדמנות. אז אנשים שמשקיעים, לפחות שאני אומר, שמבינים את זה, דווקא בתקופות האלה הם קונים. ככה אני עושה גם לעצמי. אני דווקא בתקופה הקשה, אני קונה. וקניתי. ושם אני יודע בעצם למצוא את העסקה באמת אטרקטיבית. אני מדמם קצת בנושא של ריביות. סופק, אין בעיה. אבל מה יהיה הלאה? שם אני כבר מתחיל דרך שונה. אז חד משמעית, יש הרבה אנשים שגם בתקופות הקשות יודעים להשקיע. מבינים מה הערך מוסף של הדבר הזה. אז מרגישים קצת פחות, אבל זה עדיין קיים. אוקיי, אבל מבחינת סוחרים, היום יש סוחרים, כאילו, אם זה סטודנטים, או שאולי היום פחות כדי להתעסק עם סטודנטים? טוב להתעסק עם סטודנטים. אוקיי. שאלה מתי. כשאני אומר מתי, זה אם אתה רואה שכבר התחילה שנת הלימודים, כי אצל סטודנטים זה הכל מתי מתחילה שנת הלימודים, מתי נגמר שנת הלימודים. בהתאם לזה הם כבר סגרו דירות או סגרו דירות. בתור משקיע, אם אתה קונה בית שהוא דירה ריקה, כבר התחילה שנת הלימודים וכל הסטודנטים סגרו, אתה יכול למצוא את עצמך עם שנה של דירה ריקה. צריך לדעת מתי לקנות. כי אם אתה תקנה בזמן, הרווחת. תספיק להזכיר אותה, תספיק לשפץ, תתקן מה שאתה צריך, ואתה יכול להיות רגוע לשנה הזאת, יכול להיות שגם שנה הבאה. זה קרה כל שנה אתה מה שצריך. זה כל שנה. עם סטודנטים. נכון. בגלל זה אני תמיד אומר לאנשים, גם שמגיעים, מה חשוב לך? אם אתה רוצה עכשיו דירה שהיא משופצת, אבל ריקה, ויגיד לי, וואלה, באמת מתאים לי, אז אני אגיד לו, תשמע, לא בהכרח זה נכון לך, כי עכשיו אתה יכול למצוא את עצמך, קנית דירה משופצת, תתחיל לשלם משכנתה, הדירה ריקה. אולי עדיף לך דווקא לקנות משהו יותר משתלם מבחינת מחיר, שזה דווקא שבור, להתחיל שיפוץ, לעשות תקופה של שיפוץ, עד השיפוץ שנסיים אותו, תתחיל השנה, ושם יתחיל בעצם הסחירות. האם באמת נגיד עכשיו יש דירות באזור האוניברסיטה שהן ערכות, רק סטודנטים משכירים איתם, או כאילו את הדירות האלה, או שיכולה גם משפחה לבוא ולהשכיר, כי נגיד שנת לימודים החלה, והדירה עומדת ערכה, מה עושים באמת? אני חושב ש85%, בין 85 אפילו ל-90 זה סטודנטים. כן, יש את מעט האחוזים שבאמת זוג צעיר שלא בהכרח סטודנט, אבל אולי יתרגל לאזור של האוניברסיטה, כי יש שם תנועה חיה, יש ברים, יש תנועה צעירה, זה כיף. אנשים מבוגרים שגרים שם כבר הרבה מאוד זמן, גם אתה יכול למצוא אותם, רוצים להשכיר, מחפשים להשכיר, זה יהיה דווקא קומות יותר נמוכות, אבל הם רגילים לאזור, אז הם חיו את האזור הזה. אז יש לך קהל מאוד מאוד ספציפי שכן אתה יכול למצוא שגר שם. לצורך העניין יש בית כנסת מסוים. יכולים למצוא הרבה אנשים שדווקא רוצים באזור הזה, ליד הבית כנסת. אז זה קהל יד שכן יכול למצוא, אבל מאוד מאוד קשה למצוא אותו. וואי, זה נשמע מסובך. טוב.
תגיד לי, באמת אנשי מקצוע, דיברנו קצת על אנשי מקצוע, עורכי דין, משקיעים, נגיד הוא מגיע, יש לו בדרך כלל עורך דין משם, או עורך דין שאתם בעצם באמת עוזרים לו למצוא פה? איך זה בדרך כלל עובד? הרבה מאוד אנשים, בגלל שכבר עשו עסקאות, מכירים הרבה גם לפני. עורכי דין שהתעסקו, עשו, חבר שעשה עסקה, אז הוא יכול להמליץ להם. אני חד משמעית כאילו אומר גם לכולם, לעבוד עם עורכי דין ואנשי מקצוע מקומיים, כי זה מאוד מאוד חשוב. מאוד נוח. כן. אז אם יש עורך דין שהוא באר שבעי ויש עורך דין שהוא מהמרכז, אז צורכים ואת עושה עסקה בבאר שבע, לי זה קל לראות את זה, כי אני יודע מה הערך מוסף של עורך דין שהוא מקומי, יודע לתת, אם זה פחת קשרים, לקדם דברים, שלא ייתקע, אבל זה עניין של אמון יותר. אז בכל זאת אני תמיד ממליץ על עורכי דין שאני עובד איתם, ואני עובד עם הרבה, אני מנסה להסביר את הערך מוסף שזה נותן. כדי שזה יהיה מהר יותר. שזה באמת גם מקצועי, שבאמת ישיגו את התוצאה, כדי שלא סתם ייתקע על דברים לא רלוונטיים והעסקה תיפול. ודבר שני, חד משמעית לעבוד עם עורכי דין ספציפית שמתמקצעים במקרקעין. אין לך מה לערבב, כי אני פוגש הרבה מאוד פעמים התעסקות מול עורך דין שפוסל דברים שלא בהכרח נכונים. ההסתכלות שלו על זה שונה, בדיוק, כי יכול להיות שהוא בכלל מתעסק בדינים שונים, וההסתכלות שלו לנקודה הזאת ספציפית היא מאוד מאוד שונה, אז זה יכול להרתיע ולהעביר את המסר לאותו קונה או מוכר, וזה יכול להיות להפיל. אוקיי, אז עוד שאלה כזאת מעניינת. תגיד לי, אמרת לי קצת לפני כן, אמרת לי שאתה מכווין נגיד משקיעים ליועץ משכנתאות. למה באמת ליועץ משכנתאות ולא פשוט לכו לבנק להוציא אישור עקרוני? אני יודע, אני עשיתי לעצמי עסקאות. אני יודע מה הערך מוסף שזה נותן. איש מקצוע בסופו של דבר שחי את זה, ובאמת נושם את התחום הזה, הוא יודע למצוא פתרונות ולהמציא את עצמו, ולתת חידושים, ובאמת לתת פתרון לכל מענה. בן אדם שלא באמת יודע מה זה אישור עקרוני, בן אדם אתה יכול להוציא אישור עקרוני דרך האפליקציה גם. האפליקציה לא מכיר, זה דרך דיגיטל. באמת, משהו ממש פשוט, אבל אני לא באמת יכול להתבסס על זה גם, ויש הרבה אנשים שיגידו, וואלה, זהו, אני מבחינתי זה המספרים שיש לי, אני מוכן. תביא אותו למצב שבו יש חוזה, מצאתי עסקה טובה, ואתה מבין כמה דברים מתעוררים מאחור, שחסרים. אז יועץ משכנתאות באמת יודע להביא אותו למצב שהוא מוכן לעשות עסקה, והעסקה הזאת כדאית לו עכשיו. תחכה עם זה עוד שבוע, נסיים את זה מהר. בדיוק, אתה תפספס. אוקיי. טוב, הגענו באמת לשאלה האחרונה, ודאי. היום באמת אנחנו עדיין במלחמה, בעזרת השם ננצח כמה שיותר מהר, אבל מה לפי דעתך יהיה עם הנדל"ן עוד שנה, שנתיים, 3, קדימה כבר כשיהיה שלום, לא שלום עולמי, אבל לפחות שלום בעזרת השם, חלקי. שאלה מעולה קודם כל. אני אישית מאוד חושב שבין חצי שנה לשנה לשנה וחצי, זה הטווח שאני אומר, הכל הולך לעלות. אני אתן לך דוגמה. אוקיי. אחרי הקורונה, זה קרה בסופו של דבר סוף שנת 22, קצת לפני עשור, בסוף, שוק הנדל"ן עלה בצורה באמת משמעותית. זה תמיד קורה ככה. תמיד אחרי כל משבר גדול, יש עלייה מאוד מאוד גדולה. אז זו נקודה מסוימת של מספר 1. ריביות כן צפויות לרדת, אנחנו יודעים את זה. זה משהו שבאמת עניין של מתי. ברגע שכל הריביות ירדו, השוק יעלה. תמכור ביותר, גם תקנה ביותר. בגלל זה גם צריך לדעת מתי לקנות. יש את כל נושא העלייה, כל נושא היישובים, גם לעשות שעלייה מאוקראינה, הדברים האלה, זה משהו שאנחנו מרגישים את זה פניות. זה יותר של שכירות, כן? אבל זה דבר הגורר דבר. אז גם שמה, בסופו של דבר זה איכשהו יביא לעלייה, כי אנשים רוצים יותר להשקיע בנדל"ן מבחינת השקעה. וגם נושא של עוטף. הרבה מאוד אנשים שלצערי נפגעו מאוד מאוד נושא של 7 לאוקטובר, מרגישים שהם רוצים להגיע. אז כל החבילה הזו בסופו של דבר, אני כן צופה שעוד חצי שנה, שנה וחצי, הכל הולך לעלות משמעותית. אז בגלל זה הזמן הכי נכון לקנות נדל"ן זה אתמול, ואם זה לא אתמול אז היום. וואו, אני מסכים איתך. תודה רבה, איזה כיף. תודה רבה. תודה.